צהריים טובים לכולם, אני שמחה שאתם איתי ושבסוף אנחנו לא ויתרנו, אנחנו כבר ממש יותר מ5 שעות על הדבר הזה, ממש מהבוקר, מנסים לסנכרן את היוטיוב עם ערוצי הרשתות החברתיות, אנחנו נעשה היום ככה את זה מכאן, אחר כך נעלה את זה לערוץ היוטיוב ולטיק טוק, ובהמשך גם לאינסטגרם, אנחנו נהיה על זה. אתם ביקשתם, אתם תקבלו, מבטיחה לכם. אבל אנחנו קודם כל, כמו תמיד, נתחיל עם האות. אחר כך תשובו אליי. ברוכים הבאים וברוכות הבאות, התוכנית של מאיה. שלום, אני מאיה מזרחי צמוני, נומרולוגית כבר 20 שנה. חיברתי ספר, יצרתי קורס ללימודי נומרולוגיה ויעצתי לאלפי אנשים. הופעתי בטלוויזיה, ברדיו, בעיתונות, ותחזיותיי התממשו במישור האישי ומישור הלאומי, כולל המלחמה שנמשכת עד היום. השנה גם פתחתי מועדון חברות וחברים שהולך וגדל. עכשיו אני כאן עם תוכנית יומית, מביאה לכם פרשנות נומרולוגית שלי לכותרות החדשות, תובנות, מסרים אישיים וכלים לחיים. בואו נתחיל. זהו, אז אנחנו מתחילים, אתם יודעים, זו תוכנית הפיילוט שלי, אנחנו כבר חודש ככה מנסים ומתנסים בה, גם מבחינה טכנית, גם בניית האולפן כאן הביתי. תודה לכל מי שעוזר לי מבחינה הקרובים אליי, וגם לכם, עוקבות ועוקבים יקרים שלי, יקרות שלי, שאתם איתי, וכל הבוקר קיבלתי מכן הודעות, גם בוואטסאפ, גם במסנג'ר, בכל מקום אפשרי. מתי התוכנית עולה, אני שמחה שהיא רלוונטית לכם, ושהיא משמעותית, ושיש לי מה לתרום ולתת, ונצא לדרך בצהריים, אבל עדיין. ואם עכשיו אתם אוכלים אולי, זו הפסקת צהריים שלכם, ויש לכם חברות, חברים, קולגות לידכם, תקראו להם שיצפו גם. אנחנו נתחיל כמו תמיד עם המסרים שלנו, המסרים האישיים, וזה מאוד מחמם לי את הלב. אתמול קראתי תגובות, ובאמת, ממש כיף לדעת שאני עושה, ושיש לזה באמת צורך, ושזה עוזר, ובאמת כתבתם שהמסרים מדויקים, אז זה כמובן לא רק אני, זה אתם מתחברים לזה, אתן מתחברות באמת לעצמכם, ובוחרות לכם את המסר המדויק ביותר לאותו יום, למרות שצהריים כבר עכשיו, עדיין היום עוד לפנינו, בואו נראה, וגם אפשר לראות עכשיו במחצית היום, מה שתבחרו, אם המסר הזה הוא מתאים לכם כבר למה שהיה היום, או שאולי זה עניין שיבוא אתכם בהמשך היום, בואו נראה, בואו נבדוק. מה שאנחנו תמיד עושים, אנחנו לוקחים נשימה עמוקה, נושמים נשימה עמוקה, שאיפה מאף, באיטיות לנשוף מהפה, ככה אפילו אפשר כמה נשימות כאלו עמוקות, כל אחת יתחברו לעצמם, גם אם אתם יושבים עכשיו במשרד ורואים את זה עם עוד אנשים, קחו לכם רגע לעצמכם ותבחרו קלף. ביקשו ממני אתמול שהקלפים יהיו יותר ככה מסודרים ככה מורמים בשולחן, אז הנה אני עשיתי את זה, אני מקווה שאתם רואים אותם טוב. הקלף הראשון, השני, השלישי, אנחנו נחזור אליהם עם המסרים לקראת סוף התוכנית. ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם, בעצם רציתי לפתוח את הבוקר הזה, ואני לא אוותר על זה, לומר שהיום הזה, הבוקר הזה באמת היה לי עצוב, כמו הימים האחרונים, כן, שאנחנו בעצם מתעוררים לעוד פנים ושמות של חטופים חללים שחוזרים אלינו, והבוקר התוודענו לכך שאריה זלמנוביץ', השם ייקום דמו, וגם תמיר אדר, השם יקום דמם, שניהם מניר עוז, שניהם הגיעו היום, זה ממש סגירת מעגל, ואני ממש, הלב שלי, כל היום הזה באמת עם קהילת ניר עוז, אנשים שלא הכרתי באופן אישי, אבל אתם יודעים שאני מהעוטף, והייתי שם, זה פשוט נוגע, אני חושבת שזה נוגע לכולנו כבני אדם. אני יכולה לומר שהלב שלי יצא ממש ליעל אדר, לאמא של תמיר, זכרונו לברכה. ראיתי אותה, עקבתי אחריה במיוחד בשבועות האחרונים, בטלוויזיה, ברעיונות שהיא נתנה, עשתה ממש בליץ, ממש, אני פשוט השתאיתי לכוח שהיא ככה אספה בתוכה ובאמת נאבקה
עד שבאמת הבן שלה יובא לקבורות. אני יכולה לומר לכם שאני מכירה את יעל באופן אישי, עבדנו יחד, אמנם כבר עברו אי אלו שנים טובות, אבל היא ניהלה היא אשת חינוך, היא ניהלה את כל נושא החינוך במועצה אזורית אשכול, ובאמת זכיתי לעבוד איתה, היא מעדווה גם מהמועצה, ביחד בנינו באותה תקופה שאני הייתי ככה, שם עשינו את הפרויקט של יח"ן, יחידת חירום נוער, זה נוער גם המושבים, גם הקיבוצים, שבעצם הכנו אותם, בעצם תדרכנו אותם, והם עברו איזושהי הכשרה מאוד מיוחדת, זה באמת פרויקט מאוד מיוחד, אני לא יודעת אם היום אולי כבר אולי לקחו אותו כמודל במקומות אחרים בארץ, אבל זה היה מודל מאוד מיוחד, לשלב את בני הנוער בעיתות חירום, וברוך השם שם היה לנו לא מעט עיתות חירום, בתוך הסבבים האלה, איך הנוער משתלב בחמ"ל המועצתי, בחמ"ל היישובי, ובאמת, יעל, אני מחבקת אותה ביום הזה. ואת כל המשפחות של החטופים החללים שבאמת חוזרים אלינו ואנחנו שומעים את זה ואנחנו מלווים אותם באמת מה שנקרא למנוחת עולם. גם אני חייבת לומר כן את אריה זלמנוביץ', אני קראתי היום איזושהי ידיעה בין 12 שספד לו יונה יהב בחיפה, ראש עיריית חיפה, הוא נולד בחיפה אריה. זיכרונו לברכה, והוא עבר, הוא פשוט בגיל מאוד צעיר, הוא עזב את בית הוריו, ויחד עם קבוצת הנחל שלו, גרעין הנחל שלו, עם החברים, הם הלכו להקים את ניר עוז. אז באמת, דור המייסדים, יחד עם דור הנכדים היום, ככה איזושהי סגירת מעגל, וזה באמת כואב, אבל גם מביא, כמו שאמרה יעל, קראתי היום, שהיא אמרה שזה סוג של הקלה, גם מצוימת לפחות, באמת, שנסגר פה העניין הזה, ובאמת הם הגיעו לקבר ישראל. אז זה ככה ממש בנימה אופטימית. במובן הזה טוב אולי שאנחנו משדרים עכשיו בצהריים, כי בבוקר אני פשוט בכיתי, אז זה נחסך ממכם. מאוד מרגש אותי, מאוד מרגש אותי. אתמול ביקשתי מכם לכתוב לי בתגובות, בדף הפייסבוק, על מה הייתם רוצים, על איזה נושאים אתם רוצים שאנחנו נדבר, שאני אבדוק אותם מבחינה נומרולוגית, ודיברתי על כך, ביקשתי נושאים שקשורים בידיעות חדשותיות, באותו יום, להיום, לבוקר, לאתמול בלילה, זו תוכנית יומית, אז אנחנו מתייחסים כל פעם לחדשות היומיות. כמובן, יש לנו את החדשות בהרחבה, מי שרוצה להצטרף למועדון, תמיד מוזמן, יחד עם במועדון הזה, דרך אגב, אני אגיד ככה בסוגריים, יש משהו חדש, שאנחנו נתחיל אותו מיום ראשון הקרוב, בעזרת השם, אנחנו נעשה זום נוסף, ההקלטה תישאר בפורטל, על הבחירות, כי אנחנו כבר נכנסנו, מי שלא שם לב, לשנת בחירות, ואני כל פעם אדבר על מפלגה אחרת, על מנהיג אחר, אופוזיציה, קואליציה וכו', ואנחנו נפתח את זה ונדבר על זה מבחינה נומרולוגית. לצד הסקרים שאתם תראו בטלוויזיה, כדאי לכם גם לשמוע אותי. אבל זה בהרחבה וזה במועדון. מה שאנחנו עושים פה זה יומיומי, ככה מה שנקרא, לתת לכם על קצה המזלג. אני חייבת לומר שהייתה לי בקשה, כמה בקשות לבדוק גם על הדר גולדינג, זיכרונו לברכה, ואני לא בודקת על חטופים באופן במודע, מכיוון שאני יודעת שלמילים יש כוח, ואנשים שעוקבים אחריי פה גם יכולים להיות בני המשפחה, ובאמת זה לא מה שחסר לאנשים בעת הזאת, אז מה שכן אני יודעת, אני נמנעת מזה, כי זה באמת, אני אגיד גם עוד משהו, אני מאמינה בניסים, אני מאמינה ביכולת של תפילה. זאת אומרת, בואו נתפלל ביחד, לשובם של כולם, באמת כולם. ונתפלל בכלל על המדינה הזאת. שאלו אותי בין היתר אם תהיינה עוד, אם אני צופה עוד חדירות, או עוד ניסיונות חטיפה, ומישהי שאלה אותי, אתם יכולים לראות את זה בתגובות, כן, של הפוסט מאתמול, אז מישהי שאלה אותי שם, אז היא מישהי שאמרה, אולי בעוד 10 שנים חס וחלילה, אז אני ממש מצטערת להגיד את זה, אבל לפחות לפי תחזיות הנומרולוגית, אם אנחנו לא נפעל אחרת, זה הרבה יותר קרוב מ10 שנים, ואני דיברת על זה, אפרופו המועדון, גם שם, בעריכות, כי יש דברים שאפשר להעריך בהם, דווקא בפלטפורמות שהן יותר עמוקות ומעמיקות.
אז כן, ודרך אגב, לא רק בעוטף, דיברתי, גם פה, בתוכנית שלי היומית הזאת, אני מדברת על הגבול של ירדן, מדברת על גבול הצפון, מדברת על כל נושא של עמק חפר, כן? כל הנושא שם של הגדה. צריך להיות ערניים, וזה לא נגמר, ופה בהמשך הדברים האלה אני רוצה גם לומר עוד משהו. מישהו שהתייחס לדברים שאחרים כותבים, ואומרים שהמלחמה לא תתעצם ולא תהיה, ונגמרה בעצם. אז אני לא אומרת שהיא תהיה באותה עצימות כמו שהייתה עד עכשיו, אבל בוודאות, לפי התחזיות שלי, מה שצפוי לנו זה עד סוף השנה הזאת 2025, להיות ups and downs האלה, כמו שאנחנו רואים. הנה, היום תקפנו בלבנון. זאת אומרת, אנחנו נראה את זה עוד, זה לא פתאום איזה שקט. השקט הזה, אני לא צופה אותו לפחות עד סוף 2025, אז הלוואי שאני אתבדה. בואו נדבר היום על התדר הנומרולוגי. זה, אתם יודעים, התוכנית שלי מובנית ככה, מסרים אישיים, תדר נומרולוגי בישראל ובעולם היום, ואחר כך גם את הפרשנות שלי לחדשות, והיום אני גם אדבר איתכם גם על זה, אבל גם אני אענה לכם בעיקר על מה שרציתם לדעת אתמול, מה שכמובן יהיה רלוונטי לחדשות שלנו היום. אבל בואו נדבר על התדר הנומרולוגי. התדר הנומרולוגי, קודם כל, אתם יודעים, בגלל שאני בפייסבוק היום, אני מאוד אשמח שתכתבו לי אם אתם צופים, רואים, שומעים, הכל בסדר, איך עובר השידור, עד עכשיו. התדר הנומרולוגי היום בישראל זה תדר שמדבר על חוקים, על נהלים, על שיתופי פעולה, ותראו, אתם יודעים, אני מרוב שככה חיכיתי מבחינה טכנית הרבה זמן, גם לא יכולתי לעבוד, כי זה המחשב שלי לטובת העניין הזה, אז צפיתי קודם בטלוויזיה, ופתאום ראיתי שיש את הנושא של חוק הריבונות היום. זה כל כך מתיישב עם התדר הנומרולוגי, זה יום שמתאים להגיע בו להבנות, להסכמות, או להחלטות סופיות בנוגע לנושא מסוים, זה כנראה החוק על הריבונות. ייתכן שאנחנו נדע על איזושהי החלטה שתתקבל היום, ונדע עליה רק בדיעבד. זה גם אפשרי אפילו שנדע על זה ביום שישי הקרוב, מחרתיים. תראו, אתמול דיברנו על התדר הנומרולוגי. מי שלא צפו בי בערוץ היוטיוב, אתם מוזמנים לצפות מאיה נומרולוגית פלוס, תיכנסו לשם, תירשמו שם, אתם יודעים, סמנו שם בפעמון, ואז תקבלו גם התראות מתי אני מופיעה שם. ודיברנו שם על איזשהו תדר של שינוי בישראל, משהו שהולך להשתנות. עכשיו, לפעמים זה משהו גדול, ולפעמים זה משהו יותר קטן, כן? כי זה, בכל זאת, זה תדר יומי, זה לא תדר שנתי, זה לא תדר שהוא, יש טווח זמן מאוד מצומצם, שאותו אנחנו בוחנים כל יום. ובאמת בערב אנחנו עודכנו על הדחתו של צחי הנגבי מתפקידו כראש המל"ל, וזה הרבה מכם, דרך אגב, ביקשו אותי לבדוק את הנושא הזה, ותכף אנחנו נבדוק אותו. אני קודם אדבר איתכם, נסגור את הנושא של התדר היומי, התדר הנומרולוגי היומי בעולם. אז בעולם, אתמול דיברנו על יום של הכנה, אמרתי שמשהו קורה במדינות העולם, אני רוצה להראות לכם מה אני ראיתי, הבוקר התעוררתי ואני ראיתי ידיעה מאתמול ב-8:52, אתם יודעים, יש כאלה את המבזקים האלו, ואני רוצה להראות לכם. רגע, כן. הנה, דיווח, אני מקווה שאתם רואים את זה, אני אקרא לכם קצת. מדינות אירופה מגבשות תוכנית בת 12 נקודות לסיום המלחמה באוקראינה, עיקרי התוכנית, מפרטים פה קצת. רוסיה תזכה בהסרה מדורגת של הסנקציות ותקבל בחזרה נכסים מוקפאים. לאחר סיום המלחמה, רגע, יש פה את העניין של המלחמה תסתיים על בסיס קו הלחימה הנוכחי. זאת אומרת, כמו שאמרתי, כאן, בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, וגם במועדון, דיברנו על זה בהרחבה עוד בקיץ, עוד כשזה היה נראה רחוק. פוטין לא יחזיר לאוקראינה את השטחים שהוא כבש. והנה, זה גם בנקודות. הם אומרים פה לבינתיים, כי אחרי סיום המלחמה הם ייכנסו למשא ומתן על עתיד המחוזות הכבושים, וקייב ומדינות אירופה בכל מקרה לא יכירו רשמית בריבונותה של רוסיה עליהם, אבל הוא יקבל את זה. שווה, אני אומרת לכם,
התחזיות הרבה פעמים מקדימות את החדשות, זה מדהים, וכדאי לעקוב. אוקיי, אז זה לגבי מה שהיה אתמול, וזה היה חשוב לי להגיד לכם, את התדר הנומרולוגי, זה ממש מתיישב עם תדר של הסכמים, וככה של הכנה, של דברים שמכינים אותם, זה ממש מה שכתוב, ממש מתגבש, מתגבשות הנקודות. היום בעולם, התדר הנומרולוגי הוא בסימן של, בדגש על כלכלה, כדאי לשים לב לבורסות, אני לא יודעת מה בדיוק, אבל דגש על כלכלה, אולי דווקא מכסים של טראמפ, לא יודעת, תגובות למכסים האלו, משהו שקשור בכלכלה, ותקשורת. ובתקשורת זה יכולים להיות גם כשלים, זה יכול להיות תקשורת בין מדינות וכאלה, משהו מיוחד וייחודי, שזה לא קורה כל יום, או כשלים טכניים בתקשורת, וזה יכול להיות משהו ברשתות החברתיות, בוואטסאפ, אנחנו כבר חווינו את זה בעבר, או מתקפות סייבר על אתרים ברחבי העולם. בואו נראה, זה משהו זה התדר הנומרולוגי היום. בואו נחזור לכותרות החדשות שלנו. אז קודם כל, יש לי כאן עוקבת יקרה שכתבה לי אתמול, היי מאיה יקרה, אני צופה באדיקות בתוכנית היומית ומאוד אוהבת, אז קודם כל תודה, זה כיף. שאלה מעניינת למחר, הפיטורים של הנגבי, למה? ומי יבוא במקומו וכו'. תודה. אז קודם כל אני אגיד ככה, מי יבוא במקומו, אני לא נביאה, אני לא יודעת, זה כמובן גם דברים שאולי אפילו, או שכבר יש מישהו בראשו של נתניהו ככה להחלפה, או שזה יבוא ככה עם הזמן. אנחנו יודעים שלפעמים הוא יודע את מי הוא הולך להחליף ובמי, ולפעמים הוא גם רוצה, קודם כל הוא מפנה את השטח, ואחר כך הוא חושב מי יבוא, אז זה באמת אני לא יכולה לומר, אבל בדקתי אתם רואים? הסתכלתי כאן בוויקיפדיה על תאריך הלידה של צחי הנגבי, וזה תאריך מאוד מעניין, ואני רוצה לספר לכם קצת עליו, ואני רוצה לבדוק את הנושא הזה מהבחינה הנומרולוגית. זה מאוד, פה אני רוצה באמת להראות לכם איך הנומרולוגיה נכנסת לפעולה. תראו, צחי הנגבי נולד לפי הגוגל, כן, הוויקיפדיה, ב-26 בפברואר 1957. והמפה הנומרולוגית שלו מידע כן על היכולת שלו להתגמש, לשתף פעולה. זה ב-2 ו-6, ב-26 בחודש, 2 ו-6, הם שני מספרים שמדברים על בסך הכל אנשים שנמנעים אפילו ממחלוקות, מאוד פוליטיקאים, מתאים להם מאוד להיות פוליטיקאים, במיוחד למספרי 2, למרות שהם לפעמים יכולים להיות עשירים וזה, אבל הם מתאים להם להיות במקום גם של תיווך, של גישור, של הנחיה, והדברים האלו, אבל 2 ו-6 ב-26 בחודש במפה של צחי הנגבי, מראים לנו, נותנים לנו ביחד 8, נכון? 2 ועוד 6. ואם ה-2 וה-6 הם יותר נוטים לשתף פעולה וכולי, ה-8 הוא גם דומיננטי, הוא דורש את המקום שלו, מציב גבולות, ויש בו אסרטיביות. אז הפרשנות שלי למה שקרה אתמול, שבאמת הנגבי הלך כברת דרך, באמת, וראינו אותו גם ברעיונות, שמצדד בניהול המערכה ובעומד בראשה, ובאמת צידד. ככל הנראה, היה באמת איזשהו, לפחות לפי התקשורת, זה סביב הנושא של ועדת חקירה ממלכתית, לא יודעת אם זה באמת הנושא או לא, אבל זה היה הנושא שבאמת בכל הערוצים דיברו על הנושא הזה. כנראה ששם היה לו איזשהו, באמת שם ככה השמיע את קולו, ולא הלך ושיתף פעולה עם זה, וזה כנראה באמת מה שהוביל לכך שהוא הודח. אבל אני רוצה לראות לכם, כמו שאמרתי, במפה הנומרולוגית שלו, כמובן, יש לנו נכונות ללכת עם האחר לצחי, ולכן אני חושבת שגם המון שנים הוא בפוליטיקה הישראלית, זה יאמר לזכותו, אני חושבת, אפשר לאהוב, אפשר לא לאהוב, אבל אני חושבת שהוא פרלמנטר, לפחות בתחילת דרכו, אני לא יודעת, כן, אבל משנות ה-80 הוא חבר כנסת, אני זוכרת את אמו, גאולה כהן, ובהערכה גדולה אני יכולה להגיד מבחינתי, למרות שלא תמיד חשבתי כמו, אני חושבת שבאמת, הוא ינק שם באמת אידיאולוגיה שאפשר להתווכח, פעם אפשר היה להתווכח אידיאולוגית, ואפשר היה להעריך אנשים, כן?
עד היום אני מעריכה על הדבר הזה, ובאמת הנגבי, רואים אצלו במפה הנומרולוגית שינויים, נתיב הגורל שלו הוא 5, ורואים בו שינויים בחיים, ובאמת משנות ה-80 הוא כל הזמן מתפתח כחבר כנסת, שר כזה ושר אחר, כל הזמן בתפקידים, ובאמת מתאים לו, גם כמי שיש לו יום לידה 26 בחודש 8, כן? שכן יש בו עוצמה, מאוד מתאים לו נושא של ניהול ושר או חבר כנסת, כן, איזושהי אוטוריטה להיות. ובאמת, זה באמת, אנחנו רואים את זה לאורך השנים, יש לו תפקיד בציבוריות הישראלית, דרך אגב, 2 ו-6, שביום הלידה שלו, הם מספרים שמדברים על קהילה ועשייה למען האחר ועשייה ציבורית. אז תראו כמה שהוא באמת בתוך הנתיב שלו, מבחינת המפה הנומרולוגית. מה אני רוצה לומר לכם? תראו לגבי אתמול. אתמול הוא היה בתדר הנומרולוגי של שינוי. הוא אתמול היה בתדר נומרולוגי של שינוי, זה פשוט מדהים. ואם אני ממש מסתכלת על זה, כן, לשעה שבה אנחנו נחשפנו לזה, זה בערך היה 7 בערב, 19, אז השעה עצמה זה ממש שעה שמדברת על עצירה, שמדברת על כאילו, הדברים, מכאן והלאה, הדברים לא ממשיכים אותו דבר. מה כן יהיה? תראו, צחי נכנס ב-2026 לשנה של שותפויות, היא קצת יותר רגישה אמנם, אבל אני חושבת שמהר מאוד הוא יכול, בתוך כמה חודשים, הוא יכול להיכנס באמת לאיזשהו תפקיד אחר. זה יכול לקחת לו קצת זמן, ככל שזה, אם זה לא בתוך כמה חודשים, אז זה יכול לקחת אחר כך קצת זמן, אבל לפי המפה הנומרולוגית שלו, אנחנו נראה אותו עוד בעשייה ציבורית, גם אם זה לא יהיה בתוך הכנסת, אז אולי בעשייה אחרת, אבל ציבורית. הוא יישאר על הבמה הזאת. כמובן שזו בחירה שלו, אז לכן מה שאני אומרת זה פוטנציאל. הוא יכול לבחור אחרת, הוא יכול לקבל איזושהי פנייה לאיזשהו תפקיד ולשלול אותו. זאת הבחירה שיש לנו בחיים, אבל גם אם זה יקרה, אנחנו נשמע את זה בחדשות, שהוא קיבל איזושהי פנייה ושלל, או משהו כזה. היה עוד משהו אחד אתמול, דיברו גם על רון דרמר, דיברו על כך שהוא אמר שהוא זה, ודיברו על זה אני אראה לכם פה, דיברו על כך שביקשו אותו אולי לשריין לו מקום בליכוד, לבחירות הבאות וכולי, זה ככה מהוויקיפדיה שלו, אז גם את המפה שלו אני הסתכלתי גם עליה, ואני חייבת לומר לכם, הבן אדם הזה באמת, אני לא מכירה אותו באופן אישי, אבל הוא באמת סוג של עילוי, זה לא אומר, אם אני, כן, זה לא עניין אישי, זה עניין נומרולוגי, יש לו פעמיים מספר המאסטר 11, הוא סופר פוליטיקאי, במובן לדעתי החיובי של המילה, זאת אומרת, הוא יודע לגשר, הוא יודע לתווך, הוא יודע לתפור, וראינו את זה בעסקה, זאת אומרת שאם בהתחלה חשבתי, למה דווקא הוא ולמה זה, כי הוא מקורב, כי הוא כזה, עכשיו זה דווקא מתחבר לי מבחינה נומרולוגית, הוא דווקא אדם מתאים לעשות את זה, זה לא שאין אנשים אחרים, אבל הוא מתאים לעשות את מה שהוא עשה. הוא רואה את הרובד הסמוי, יש לו אינטואיציה חדה, תדעו לכם, האיש הזה חבל על הזמן. עכשיו, יכול להיות שהוא לא מדבר במונחים שלי, כן, של אינטואיציה וזה, אבל תחושות בטן נגיד. יש לו, וגם יש לו יכולת לקשור קשרים חברתיים, בין אישיים, מהר מאוד עם אחרים. יש לו אמפתיה כזו. אז נכון שהוא מתחת לרדאר, אנחנו כמעט לא רואים אותו באירועים, והוא לא יוצא לתקשורת, והוא לא, נכון? הוא לא כזה. כי יש גם משהו שהוא באמת הוא לא יודעת אם הוא מצטנע, אבל הוא לוקח צד אחד אחורה, הוא מאחורי הקלעים. הוא האיש מאחורי הקלעים, לכן גם, דרך אגב, המפה הזאת מתאימה גם לאיש ביון, שתדעו. יש לו יכולות מאוד גבוהות, וכמו שאמרתי, הוא לא פועל באור הזרקורים בדרך כלל, הוא פועל מתחת לפני השטח, עם אנשים, מאחורי הקלעים. וגם הוא נמצא, עכשיו באמת, זה פשוט זה מדהים, כי גם הוא נמצא עכשיו בחודש כזה של סיום, ואתמול גם היה אותו דרך כזה של שינוי, אז זה מדהים, אני אומרת, אני בכלל, ביום שהכרתי נומרולוגיה, לא האמנתי יותר בצירופי מקרים, גם לפני כן לא כל כך, אבל הבנתי שיש דברים שאנחנו יכולים להבין אותם מיד, יש דברים שאנחנו נבין אחרי תקופה, יש דברים שאולי אף פעם לא נבין, אבל צירוף מקרים זה לא. אז עד כאן לזה. אני רוצה לספר לכם על עוד משהו שראיתי, ודיברתי עליו הרבה גם בתוכנית הזאת,
ביוטיוב, גם במועדון בהרחבה, אני תמיד מרחיבה על זה, ותראו, תראו כותרת. במיוחד חברות המועדון שלי, חברי המועדון, תסתכלו טוב טוב, ותגידו לי שכולם אמרו בקיץ שהנה התעופה חוזרת, וכולם אמרו בחגי תשרי שהנה התעופה חוזרת. אז הנה, מה היא אמרה לכם? לחכות ולראות, והתעופה, ענף התעופה בישראל עוד לא מתאושש. אז הנה היום כותרת בין 12 של דין פישר, חברות התעופה הזרות חוזרות לנתב"ג, הם לא חזרו, הם חוזרות, נכון? כך זה משפיע על מחירי הטיסות, זה מה שהוא זה, והוא כותב ככה, לאחר שהוכרזה הפסקת אש, בריטיש איירוויז ואיבריה הספרדית ובין השאר ישובו לפעול בישראל, שימו לב, ירידות משמעותיות במחירים, בכמה יעדים, אני עדיין אומרת, גם מי שמתכנן בדצמבר, סביב תקופת חנוכה והקריסמס, תבטחו את הכרטיסים שלכם, ויש פה ציטוט של מנכ"ל שדות התעופה, אני אביא לכם בהזדמנות את הציטוט שלי בזום המועדון שעשיתי באוגוסט, הוא אומר, המצב מאוד שברירי והוא יכול להשתנות בשנייה. אמרתי את זה כבר לפני כמה חודשים. אז קחו בחשבון, המצב התעופה, רוצים לראות לנו תמונה מסוימת. תהיו יותר ביקורתיים למה שאנחנו קוראים וכותבים, כי הכותרות היו אחרות, באוגוסט, בספטמבר, והנה עכשיו יוצא המרצע מהשק, חברות התעופה הזרות חוזרות לנתב"ג, עכשיו הן חוזרות, בואו נראה, זה גמיש מאוד. מה עוד יש לי בשבילכם היום? כן, יש לי עוד כותרת, לפני שאני אעבור אל הדברים שאתם כתבתם לי לבדוק, ביקשתם שאני אבדוק. יש פה גם כותרת בין 12, ככה שדפדפתי, ראיתי משהו שמדסק החוץ. ראיתי את זה בעוד אתרים. משרד ההגנה הבריטי הודיע כי צוות מצומצם של קצינים בריטים נשלח לישראל כדי להצטרף לכוח המשימה בהובלת ארצות הברית, שמטרתו לסייע במאמצים לעיצוב המצב ברצועת עזה. זה בסדר, אין לי, זה כמובן לפי ההסכם, אבל אמרתי לכם, אני בפרספקטיבה רחבה, אני רואה. וסיפרתי, אפילו כאן בדף, ותכתבו לי כאן מי שזוכר את הסיפור הזה שלי, את החלום הזה שלי, שחיילים זרים נמצאים לנו ברחובות, שאני יוצאת מהבית שלי ויש לי בית פרטי, ואני רואה מהגדר חיילים במדים אחרים, לא של צה"ל. ולא אחד ולא שניים, ממש ככה בטור כזה הולכים. זוכרים את זה? אז זה מה שהזכיר לי, הידיעה הזאת הקפיצה אותי הבוקר, הקפיצה אותי. אמרתי, אני חייבת לומר לכם, זה גם מתקשר לספר שאני כותבת. זה מתקשר, תראו, הכל מתקשר, התחלתי להגיד לכם שכבר הדברים מתחילים, הגרעין שהיה לי של הרעיון לספר לפני שנה, אני ממש רואה את הדברים מתהווים כבר היום, אבל אני אכתוב את הספר, אני כותבת אותו בכל מקרה, שתראו גם את התהליך וגם את מה שאני באמת חושבת, שעוד צפוי. ואם כבר דיברתי על הספר, אז אני אשתף אתכם פה בדף, שאתם יודעים, הבוקר, השארתי את היום הזה פנוי השבוע, לא לקחתי שיחות ייעוץ, לא דברים, כי אמרתי, היום אני אסיים את הספר. ואז מה עשינו כל הבוקר? וממש מהבוקר, מלפני 8, עבדנו על המובן הטכני, איך אנחנו מחברים, ואיך אנחנו באמת, יש לי קהל באינסטגרם ובטיק טוק ופה בדף, שרוצים לצפות את זה ברשתות החברתיות, בתוכנית שלי. ומה קרה? עכשיו השעה 2:45 ועדיין אני איתכם, ולא ישבתי לכתוב את הספר, אז נכון, בלי, אני יודעת, אני כבר מספיק חכמה לדעת, זה יבוא, זה יהיה, זה יקרה, בעזרת השם, כל דבר בזמנו, כי יש עוד תובנות שכנראה צריכות לרדת. מה עוד אני רוצה לספר לכם? כן, אני רוצה לדבר איתכם, אל תחשבו ששכחתי, הקלפים פה נכון נגיע אליהם, אבל קודם כל יש לי אליכם מאתמול, אתם זוכרים את הפוסט הזה? אני אראה לכם אותו, ומי שכתבו לי, מי שרצו לדעת יותר, אז הנה, זה הפוסט של אתמול, שאלתי איזו ידיעה חדשותית, היית רוצה או היית רוצה שאני אבדוק מבחינה נומרולוגית מחר ב-22/10, בתוכנית הבוקר, שהיא כבר הפכה לתוכנית צהריים, ובאמת קיבלתי פה הרבה תגובות, הרבה תשובות, אבל אני רוצה לסנן. אני אומרת שוב, כמו שהסברתי קודם, התוכנית הזאת היא לא תוכנית, היא תוכנית יומית,
לכן אנחנו עוסקים בחדשות היומיות. אז דברים שקשורים בדברים, למשל, כמו שמישהו ביקש ממני, שאני אבדוק על השקל הדיגיטלי, לקחתי את זה ברצינות מאוד, ואת זה אנחנו בעזרת השם נדבר על זה במועדון. זה דברים שצריכים לחקור לעומק, ודברים כאלה, זה למועדון, זה הפרימיום שלי. יש לכם אותי ברשתות, יש לכם אותי פה בתוכנית יומית, יש לכם אותי בניוזלטר, באתר שלי. יש את המועדון, שזה פרימיום למי שבאמת רוצה לשמוע ממני יותר, ובאמת בהרחבה. דיברתם איתי על מישהי רוצה פה, הרבה מכם רוצים לשאול אותי, שאלו אותי פה על איראן, אם תהיה תקיפה או לא, מה אני רואה, שאלתם אותי אם תהיה תקיפה או לא, ומה אני רואה בכלל עם איראן, אז אני אגיד את זה כי זה רלוונטי, ואמרתי את זה גם, אם אתם זוכרים אפילו בתחילת השבוע כאן בתוכנית, יש חלון הזדמנויות לישראל עכשיו, שהוא בעצם עד דצמבר, הוא בעצם עד סוף דצמבר, אבל ממש ממש חלון, זה ממש השבועות הקרובים, גם בתוך נובמבר. במידה וישראל, אני לא יושבת שם, אני לא יועצת לאף אחד, אני לא בסוד הדברים, אני נומרולוגית פלוס. ואני אומרת שאם ישראל תחליט שהיא הולכת על זה ועושה את המהלך, לסיים את הסיפור באיראן, היא עושה את זה בתוך ימים בודדים. ימים בודדים. ובמידה ולא, אז אמרתי גם השבוע את זה, שבאמת כבר זה במשהו שיכול להתגלגל, ולהיות יותר ארוך, אני לא יודעת, לא בדקתי את זה, כי אני מאוד מקווה, לפי המפה של ישראל, של מדינת ישראל, המפה הנומרולוגית שלה מראה שדווקא כן תהיה. אז בואו נראה מה יהיה עם זה, באמת אתם הרבה כתבתם לי על זה, על האיום האיראני, ובאמת מי יתקוף ראשון, וזה מה שאני לפחות רואה במפה, ומה שטוב בתוכנית הזאת, שהיא כל בוקר, שהיא כל יום, שאני נמצאת פה, ואנחנו יכולים לעבור ולראות, ולעשות איזשהו רצף של מעקב, אז תישארו איתי, וגם מי שלא צופה בלייב, יכול לצפות בזה בערב, בשקט, עם עצמה, עם עצמו. עוד שאלה ששאלתם, שנשאלה פה הרבה, בתגובות לפוסט, מישהי שאלתם על חיזבאללה ועל הצפון, ומישהי אמרה שלא אמרתי מתי בדיוק, בעוד חודש, אם זה יהיה הרבה זמן, אם זה יהיה פחות זמן. תראו, אני לא נביאה. מה שאני כן רואה, זה את המגמות ואת הפוטנציאל, שכשאחרים בתקשורת ובמקומות אחרים קצת מורידים לנו, כן, ונותנים לנו איזושהי, יש אינטרסים אחרים למשל, כן, לשקם את הצפון, שזה יכול להיות מובן, אבל לא מראים לנו את כל התמונה, אז זה מה שאני באה לעשות פה, ואולי הם לא רואים את כל התמונה, אני לא יודעת, כן? תראו את השביעי לעשירי, באיזה קונספציה הם היו. אז אני אומרת דבר כזה, עוד פעם אני חוזרת ואומרת, עד סוף 2025 המצב בישראל לא שקט, זה לא חייב להיות משהו עצים, זה לא חייב להיות משהו עצים, זה יכול להיות בגלים, זה יכול להיות, אנחנו ממשיכים לתקוף, ממשיכים לעשות דברים. אמרתי, גם כאן, אמרתי במיוחד במועדון, כשכולם דיברו על זה שחיזבאללה מורתע, ובאמת תכתבו לי כאן חברות מועדון, אם אתם עוקבות פה, תכתבו לי, אם אתן זוכרות את זה. דיברנו על זה בעריכות, אמרנו, הם רק מורידים את הראש בשביל להתחמש, בשביל להתחזק, והיום אנחנו רואים את התוצאות. אמרתי את זה לפני חצי שנה, לפני 5 חודשים. הנה, אנחנו היום רואים את זה בתקשורת. אז להגיד מתי בדיוק, אני לא בטוחה שהם אפילו יודעים מתי בדיוק הם יעשו את המתקפה, אבל חבר'ה, אתם צריכים להבין, וקשה לי לומר את זה, בשביעי לעשירי, 2023, הפסדנו. נודה בזה, נקום. הפסדנו. חיינו באיזושהי ללה לנד. עכשיו אנחנו צריכים להיות עם הרגליים על הקרקע. ולכן אני גם אומרת, לכל מי שאני רוצה נורא לתת לכם בשורות טובות, אתם יודעים, אתם מכירים אותי פה, אתם מכירות אותי, אבל אני לא אשקר, מה שאני רואה, אני רואה. הלוואי שאני אתבדה. המצב הזה לא הולך להשתנות בצורה פנטסטית, פתאום בבת אחת. לא. יש פה דרך לעבור, יש פה דברים לעשות. אני כן רואה את הסכמי אברהם מתרחבים, אני כן רואה שלום עם סעודיה, אני רואה את הדברים האלה לא עכשיו. אני רואה אותם מינואר 2024 וגם ב-2025 בזום אנחנו דיברנו על זה ואמרנו את זה. גם זה יש במועדון, ואפשר לצפות גם בזה במועדון.
בכל השעה וחצי שדיברנו, ולראות באמת מה התממש מתוך התחזית שלי בתוך 2025, היום אנחנו כבר בסוף אוקטובר, כן? אז לגבי הצפון, אני גם שאלו פה באמת על הצפון וזה, אז חבר'ה, מי שחושב שהוא התפרק מנשקו שם, זה לא פשוט. היום ראיתי, בזמן שחיכיתי מבחינה טכנית פה לכל הוויזרים פה שהסתדרו, אז גללתי והסתכלתי בעוד אתרי החדשות, וראיתי בעוד אתרים, דיברו על זה היום אומרים שעל כל משגר שאנחנו מורידים להם, יש להם 10, מביאים 10, בדיוק לפי התחזית שלי, והלוואי והייתי טועה, אבל אמרתי לכם במועדון, את עצמי, תודה לאל, הצלחתי הסנדלרית במקרה שלי, תודה לאל, כחברת קיבוץ בארי, לא הלכה יחפה במקרה הזה. הפעם אני מנסה, מי שרוצה לשמוע, מי שרוצה להקשיב לי, מי שרוצה לדעת יותר, לא חייבים לקבל את כל מה שאני אומרת כאורים ותומים, אני יכולה גם לטעות, אבל להקשיב לעוד משהו, לא רק למה שמאכילים את כולנו בתקשורת, ובכל התקשורת, בכל הערוצים, כל אחד מביא את זה באג'נדה שלו, שתדעו לכם. כשנוח לשחרר אנשים לחול, אז השמיים פתוחים, והנה החברות מגיעות, וכשזה פתאום מספרים לנו את האמת אחרי החגים, שבעצם החברות רק חוזות עכשיו, כל הדברים האלה, כן, אותו דבר בצפון, אותו דבר בכל מקום, תהיו ביקורתיים. לא צריך לפחד. הפחד הוא לא משרת אותנו. כמובן שהוא קיים, אבל הוא לא צריך להתרכז בפחד הזה. אסתר שואלת, וראיתי פה עוד כמה ששאלו אותי, לגבי, גם יוליה, לגבי טורקיה, ויוליה גם כתבה לי פה, איך מדאיג אותה שטורקיה נדחפת לאזור שלנו ככה, כן. אם אנחנו נאפשר את זה וזה, אז אני חייבת להגיד לכם, זה בדיוק הבדיקות שאני עושה, וזה בדיוק הסיפור של הספר שלי. יותר מזה אני לא אגיד, אנחנו כולנו רואים בעיניים מה שקורה, זה עוד יכולים להיות מהלכים שיכולים להזיז את הדברים אחרת, אבל כרגע באמת אלה הדברים. אלה הדברים, ויותר מזה אני אגיד לכם. דיברנו גם בתוכנית פה וגם בתחזיות אפילו עוד באוגוסט במועדון, שספטמבר, אוקטובר יהיו חודשים מאוד טובים לכך שטראמפ איתנו, ושכדאי לנו באמת, כמו שעשינו, לעשות הסכם, להחזיר חטופים וכולי, כי מנובמבר טראמפ בדברים אחרים, זה לא אומר שהוא לא יהיה איתנו, הוא יהיה פחות קשוב לאזור שלנו, אלינו לפחות. דרך אגב, מישהי שלחה לי שבאמת, מישהי שהקשיבה לתוכנית, שלחה לי איזושהי כתבה כזאת ידיעה, שיש איזשהו משהו בוונצואלה, וטראמפ עכשיו, הראש שלו שם, ואז היא אמרה, וזה בדיוק כמו שדיברת. אתם מבינים, אני לא תמיד יודעת להגיד למה טראמפ בנובמבר לא יהיה קשוב אלינו, אבל אני יכולה לראות שזה הפוטנציאל, ואני יכולה להגיד, בואו נעשה מה שאפשר, בואו נוציא מהדבר הזה את המיטב בספטמבר ואוקטובר, ואני מודה לאל שכן הוצאנו את המערב שיכולנו, לפחות מבחינת הסכם והשבת החטופים, ועדיין לא הוצאנו את כולם, וגם את זה צריך להגיד. אז זה לגבי טורקיה וקטר. אורית שואלת, מתי להתחיל להיות ליד מרחבים מוגנים? תראו, אני לא מתיימרת להתנבא פה ולנבא. אני מאמינה שאנחנו עוד נהיה סביב מרחבים מוגנים. בוא נגיד שמי שחושב להפוך את המרחב המוגן שלו שוב למחסן, פחות. פחות כדאי. גם אם זה אומר שכמה ימים, כן? זה לא חייב להיות עכשיו תקופה ארוכה, אבל גם אם נצטרך את זה לתקופה קצרה, לימים ספורים, זה עדיין אנחנו נצטרך. שאלו אותי פה, האם הכלכלה תשתפר ב-2026, אז כמובן שזה לא רלוונטי כרגע לתוכנית, כי זו תוכנית יומית, ואנחנו בודקים את החדשות היומיות שלנו, וזה עוד רחוק, עוד לא בדקתי את 2026. נעשה בעזרת השם, כמו תמיד, תחזית ארוכה ומורחבת בפתיחת שנת 2026, ונדבר על זה. אני רוצה לראות אם יש לכם פה עוד משהו שקשור, אני ראיתי פה כמה דברים, דיברו איתי על הממשלה, מתי היא תתחלף, מתי יהיו בחירות, כל מה שקשור בפוליטיקה, אז אמרתי גם פה, ממש בימים האחרונים, למי שלא צפו בזה, אני סוף שאנחנו עכשיו עוברים על זה שוב, 20 יום, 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 20 יום,
נתתי צ'אנס בפוטנציאל, כן, במה שנקרא צ'אנסה, נתנו צ'אנסה בינואר האחרון בזום של תחזית 2025, דיברתי שאם נצא לבחירות מוקדמות, זה לא יהיה לפני הסתיו של 2025, ואנחנו עכשיו בסתיו, אנחנו רואים את זה. עכשיו, להערכתי אנחנו כבר התחלנו את המהלך של הבחירות, גם אם הממשלה תישאר עוד קצת, פחות קצת, זה כבר התחיל, הרכבת נסעה, ולכן גם דרך אגב, אמרתי שאני החל מיום ראשון הקרוב, וכל חודש אנחנו נעקוב, ככל שנידרש, אנחנו נעקוב בצורה מסודרת במועדון, עם מפות מסודרות של כל מנהיג, של כל מפלגה, לאן הכיוונים הולכים, וגם בעניין הזה דרך אגב, שלחה לי השבוע, עוקבת יקרה, איזשהו מאמר, איזשהו טור של מיסטיקן, שטוען אחד כאילו, מי יעלה בבחירות הבאות? אני אומרת, אנחנו עדיין לא יודעים, עוד הכל פתוח, ותדעו לכם, דרך אגב, שאמרתי את זה השבוע, לבנימין נתניהו יש סיכוי גדול. אז את הכל צריך לקחת בחשבון, מה גם שאנחנו עוד לא ראינו את הכל. כי ברגע שיכריזו על הליכה לבחירות, אנחנו נראה פה לפחות עוד מפלגה אחת שתקום לנו, ומעניין לראות מה היא תהיה, ומה היא תביא, מי יהיה בה. אז בואו נראה. דברים לא סגורים. עוד הפעם, תהיו בראש פתוח. וזה לא קשור לימין ולשמאל. זה לא קשור, זה קשור אלינו. זהו, זה נראה לי מה שככה... זה מה שאני ככה, מה שקשור בימים האלה שלנו, אתם מוזמנים לכתוב לי גם פה למטה היום, אבל תמקדו את זה, זה לא שאלות אישיות, זה לא הלייב, זה לא לייב כזה, זה תוכנית, כמו שאתם רואים, באולפן, רציני, אנחנו מדברים על דברים, שקשורים גם בנו, וגם במדינה הזו, בדרך כלל ידיעות ודברים שאתם רואים אותם היום, ותראו אותם מחר בבוקר, ותרצו לדעת יותר מבחינה נומרולוגית, את זה תכתבו לי, בסדר? על זה אנחנו נבדוק, וזה אנחנו נדבר, כי זה המקום. מי שרוצה, אמרתי, לדעת יותר ומהרחבה, בזום של המועדון, אנחנו תמיד נותנים זמן בסוף, יש שעה וחצי שאני מדברת, ואז יש זמן לשאול שאלות על היבטים אחרים, שאולי לא דיברתי, או כל מיני שאלות על דברים שמעניינים אתכם בעולם, ואנחנו בודקים את זה ביחד ועושים. אנחנו עוברים עכשיו אליכם ואליכן, לקלפים שלנו. אתם בחרתם קלפים, ונכון, מי שעוד לא בחרו, ומי שהצטרפו אליי ככה עכשיו, או במהלך השידור, אז תבחרו עכשיו. העניין הוא, זה להתחבר. לא לדבר תוך כדי שאתם מזהים מישהו אחר, לא לחשוב על משהו אחר, לקחת רגע אחד נשימה עמוקה, להתכוונן למה שאתם רוצים מהיום הזה, אנחנו עדיין במחציתו, ובואו נראה. מי שבחרו את הקלף הזה, זה קלף של הפרחים שלי, כן? קלפי הפרחים. הפרחים שלי, הקלפים שלי, זה לא הקלפים שאני הוצאתי, שלא תבינו לא נכון, זה קלפים של פרחי בח. הקלף הזה מדבר, מי שבחרו בו, על רצון לשנות, על רצון של איזשהו שינוי. עכשיו, זה גם יכול להיות שינוי קטן, זה גם יכול להיות שינוי מתוכנן, שיבוא לביטוי היום, או שינוי במצב רוח היום, או בדרך כלל אבל זה שינוי לטובה. אז תכתבו לי אם זה רלוונטי לכם, באמת משהו, ובאמת מה השתנה לכם היום, זה גם יכול להיות החלטה דרך אגב. זה גם יכול להיות החלטה לקבל החלטה על שינוי, שיקרה בעתיד, הקרוב, הרחוק, אבל הוא לא יקרה דווקא היום, אבל ההחלטה על השינוי תיפול היום. זה גם יום של אפשרות לרכישה, לרכוש משהו, בעיקר לבית, לשנות משהו במגורים שלכם. זה יום שמעצים יכולת הסתגלות למצב. עכשיו, אתמול נתתי לכם גם הצהרה חיובית לכל קלף, אז הנה ההצהרה של החיובית לקלף הזה, למי שתרצה וירצה לומר לעצמו, וזה לא מספיק פעם אחת. תאמרו את זה כמה פעמים ביום, תכתבו לכם את זה אפילו כשומר מסך היום, וככה תשננו את זה, עדיף אפילו מול המראה. אני משוחרר מהשפעות מגבילות. אני משוחררת מהשפעות מגבילות. זה שלכם היום. אז זה אחד. הקלף האמצעי מדבר על עיסוק בפרטי פרטים.
זאת אומרת, זה יכול להיות משהו שמחשבתי, שכל זאת במחשבות שלכם, יש לכם פרטים, מלא פרטים בראש, זה גם יכול להיות עיסוק בפרטים באמת, בצד המקצועי שלכם, שהיום יש לכם המון משימות, המון פרטים קטנים, המון דברים שאתם צריכים לזכור, אולי, או דברים כאלה. תכתבו לי באמת, אני קוראת את כל התגובות, אני אוהבת לקרוא ולראות איך זה מתחבר לכם. זה ממש כיף לי. זה בעצם, אני נותנת ואני גם מקבלת חזרה את הפידבק מכם, וזה בעצם ההדדיות שאני שואפת אליה. מי שבחרו את הקלף הזה, יש לכם אפשרות היום להתמודד באומץ עם רגשות שמציפים, או עם קשיים שעולים לכם, ולנקות אותם ולשחרר אותם, ולאזן את מה שזקוק לאיזון, מה שלא משרת אתכם היום, לא משרת אתכם בכלל, אתם יכולים באמת היום כבר, למה שנקרא, להיפרד מזה, מה שלא עושה לכם טוב, זה יכול להיות חפץ, זה יכול להיות מערכת יחסים, זה יכול להיות, אז זה כמובן לא בצורה פזיזה לעשות את זה, כן? זה משהו שכנראה חשבתם עליו הרבה זמן כבר, אתם מרגישים אותו הרבה זמן. אז היום זה זמן לשחרר, והצרה החיובית זה, אני מקבל את עצמי כמו שאני כעת, או אני מקבלת את עצמי, כמו שאני כעת. זה בשבילכם. תעשו את זה. ההצהרות החיוביות האלה, חבל לכם על הזמן, הן עובדות. נכון שזה לא רק, ויש עוד עבודה, אבל זה עובד על תת המודע. ואני אזכיר לכם גם שבערוץ היוטיוב שלי, הקלטתי לפני שנה, הצהרות חיוביות לכל יום לידה, ממש, מהראשון בחודש עד ה-31 בחודש, תיכנסו לשם, תצפו בזה, תקשיבו לזה, אתם אין מה לצפות, זה פשוט להקשיב, גם אם אתם עושים איזושהי עבודה בבית, אם אתם במשרד, אם אתם ככה בשקט באוזניות, אתם יכולים, לא חייבים לעצום עיניים כשמקשיבים לזה, 6, 7, 8 דקות בסך הכל ביום, ספרו לי אחר כך איך אתם הרגשתם, זה פשוט מדהים, זה גם ממוקד, כי זה לפי יום הלידה שלכם. הקלף האחרון שאני כבר מחזיקה ביד, הקלף הזה, מדבר על כך שזה יום שמתאים לעיסוק באסתטיקה. זה ממש מעניין. עכשיו, זה יכול להיות משהו שהוא רצוני, שהוא מתוכנן. זה יכול להיות משהו שפתאום ייפול עליכם, לרכוש איזשהו משהו שקשור בקוסמטיקה, בטיפוח, בטיפולים אסתטיים. זה מאוד מתאים גם היום הזה לעיצוב, מבחינת הקלף. אז זה יכול להיות עיצוב מחדש של המשרד, של הפינה שלכם במשרד, של הדירה שלכם, של הבית, של הגינה. האסתטיקה בכלל יותר דומיננטית היום מימים אחרים. יכול להיות שאפילו עליכם, פתאום אולי יתחשק לכם היום להתגנדר יותר מתמיד למקום העבודה. מעניין, נכון? צלמו לי, אם מישהו באמת יתגנדר יותר, אז אני אשמח לראות גם תמונה. זה כמו שאמרתי, זה יכול להתבטא בהרבה תחומים, זה יכול להתבטא גם בגינון, בגינה, זה יכול להתבטא באיפור. מה שחשוב היום מאוד מאוד לשים לב, לפי הקלף הזה, לשיפוטיות, להפחית שיפוטיות גם כלפי עצמכם, גם כלפי אחרים, ולהיות סבלניים. וההצהרה של הקלף הזה היום, למי שבחרו אותו, אומרת ככה, אני משחרר רגשות של שיפוט. אני משחררת רגשות של שיפוט. אז זה בשבילכם, וכמו שאמרת, אני אשמח לקרוא בתגובות, אם זה באמת, אנחנו גם בשעת צהריים כזאת, שאתם כבר יודעים, פחות או יותר לאן הדברים נשבו, אז מעניין זה ככה תואם. וזהו להיום, אני חייבת לומר לכל מי ששואל אותי, ומשיב לי גם פה וגם בפרטי וגם במסנג'ר, בכל מקום אפשרי. תודה רבה קודם כל, ושואלים אותי באמת למה אני עושה את זה, ואיך אני ככה בנתינה, ואני רוצה להגיד לכם, מה שאני מדברת עליו, אני גם קודם כל דורשת מעצמי. ואנחנו זקוקים, אנחנו נמצאים בתקופה לא מוארת. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד חשוכה. אנחנו מרגישים את זה, זה לא אני המצאתי, כן? אז יש כאלה מיסטיקנים שאומרים לנו שזה תכף מעבר לפינה. הלוואי. מה שכן אנחנו יכולים, זה להאיר את המקום שלנו, את החיים שלנו, עם בני המשפחה שלנו, עם הקולגות שלנו בעבודה, עם הלקוחות שלנו, ברשתות החברתיות, שיח אחר. נכון, אולי אני תמימה וזה לא קורה ביום אחד, אבל אם אנשים שנמצאים פה בדף שלי, בקהילה הזאת, יעשו את זה, ואתם הרי לא רק אצלי, אתם בעוד דפים, אתם בעוד חיים, בחיים הלא וירטואליים שלכם, כן? בזה אני מאמינה. אז כמו שאני מאמינה, ככה אני עושה, ותאמינו, זה דורש הרבה.
גם מאמץ מבחינתי וגם זה, וזה בכיף, נעשה, אתם בטח רואים שאני נהנית ממה שאני עושה, ותודה לאל שאני יכולה לעשות את הדבר הזה. מי שרוצה להתייעץ איתי כמובן, מבחינה נומרולוגית, אני עושה תאום, אפשר לתאם איתי שיחות ייעוץ נומרולוגיות אישיות, אפשר להצטרף למועדון, שזה באמת הפרימיום של מי שנמצא פה ונמצאת פה ורוצים לדעת עוד, ואוהבים את מה שיש לי לתת. זה לא רק תחזיות שם, זה גם מסרים לימי הולדת שהם מאוד מפורטים, אפילו לפי יום לידה. זה גם הרצאות וסדנאות שאני מעלה, שאין את זה באף מקום אחר, כאילו שלי. ייחודי לי מאוד, והכל, הכל, הכל, אני יכולה להגיד לכם, בשביל, מבחינתי, להגדיל את האור. אז תודה שאתם כאן, ותודה שאתם מאפשרים לי להגדיל את האור, את האור שלי, ולהדליק אולי גם בכם איזה אור קטן, תודה שאתם איתי, זה מה שיש לי להגיד. שיהיה לנו המשך יום נעים, ומחר תעקבו, אני מקווה שלבוקר אנחנו נצליח לעלות גם ברשתות, גם ביוטיוב, אבל תעקבו, תשימו עוקב גם ביוטיוב, זה חשוב שתראו שם, שגם שם תוכלו לדעת מה קורה. וזהו, שיהיה לכם המשך יום נעים. אני מאוד אוהבת אתכם.